קוראים לי רחל, באתי מניו יורק, ויש לי... ברוכה הבאה מניו יורק, רבותיי. כן, אז קודם כל תודה לחיילים שהם הגיבורים שלנו, הצדיקים שלנו. אנחנו מתפללים באדם כל יום ושכולם יהיו בריאים ויתרפו. כן. כן, וגם כן שהחטופים יחזרו. גם כן אני רוצה להודות לכל יהודי שגר פה שאתם שומרים עלינו בגלות. וגם כן אני רוצה להגיד שאנחנו אוהבים את ראש הממשלה שלכם, שהוא גם כן ראש הממשלה שלנו. אתם בוחרים, אנחנו רק תומכים, בלי תנאים. שוקור. וגם כן, אני והחברים שלי צופים כל יום בתוכנית שלך, והיינו שמחים להערך אתכם בבתים שלנו, בקהילות שלנו, אז בבקשה. תרשמו בבקשה טלפונים, אין בעיה. אפשר גם מלון טוב בבנתן, גם יכול להיות טוב. מדיסון סקוור גארדן, מרפיות עם לייק. גם לא חייבים כולם. אבל רק אני שמתי לב שכשהיא אמרה, ראש הממשלה שלכם מצביע על ינון. נראה את העתיד, נראה את העתיד. אני בשכונה וושצ'סטר, קוראים לזה, והבן שלי פה, והוא סיים מילואים ביום חמישי. וואלה, מה, הוא חייל בודד בארץ? חייל בודד, כן. וואו, יישר כוח. כן, איך קוראים? אני אומר לך, כל הכבוד. כן, כל הכבוד לו, וכן. הוא במלחמה? כן, הוא היה חצי שנה. כן, הוא היה אצלנו לחגים. מה, בעזה? לא, הוא בצפון. בצפון? כן, בשריון. תודה רבה שבאת. תודה. שמחנו לארח אותך. תודה. יישר כוח, תודה.